אנחנו רוצים להתחיל בדברי ברכה של ראש העיר. כמובן בת ים היום ניצבת בראש הערים המובילות בתחום הפינוי בינוי, רמת גן, גבעתיים, תל אביב, בת ים, אולי בת ים תהיה תל אביב בסוף. בכל מקרה אנחנו מדברים על זה שבסופו של יום אנחנו מדברים על עיר שיש בה בעיה קשה מאוד של חנייה, יש בעיה מאוד קשה של תמ"א 1, שמענו שדיברו על זה בכנס ואמרו שזה סכנת נפשות, שבעצם בקומות התחתונות לא ממש מחזקים ואת הקומות העליונות מוכרים ביוקר, שזו שאלה קשה מאוד. האם תמ"א 1 באמת מחזקת לרעידות אדמה, לטילים או למה שצריך, כי היא לא מחייבת ממ"דים תמיד, ואז השאלה למה צריך את כל זה אם הבניין יישאר מפורר מבפנים, כאשר רוב הבניינים בבת ים מפוררים, והיום בעצם הם במצב ירוד מאוד. ולכן השאלה כמובן היא תמ"א 2. תמ"א 2 היא הריסה ובנייה, שזה המצב האידיאלי, אבל אין אפילו פרויקט אחד של תמ"א 2. כל הסוגיות האלה באמת נתמודד איתם, ובואו נתחיל עם דברי הברכה של ראש העיר, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, כמובן לכל ועדי הבתים, לכל היזמים, ותודה ענקית לכל מי שהיה שותף להכנת הכנס המדהים הזה. אני חושב שזה אחד מהכנסים הטובים, והייתי בכמה כנסים כאלה, לא רק בעיר בת ים. זה אחד מהכנסים המוצלחים שראיתי, וזה משמח. אנחנו מדברים על התחדשות עירונית, ולמעשה אנחנו יודעים שהתחדשות עירונית היא העתיד שלנו, והיא העתיד של הדור הצעיר. יש הרבה מאוד סיבות למה להשקיע את כל האנרגיות שלנו בהתחדשות עירונית, החל מבעיות ביטחון, ובמקרה של בת ים זה התיישנות המבנים. בת ים היא עיר ותיקה מאוד, רובה נבנתה לפני שנות ה-80, פגעי טבע, הגידול באוכלוסין. יש צורך עצום גם להגדיל את כמות הדירות בבת ים, ולכן אנחנו באמת משקיעים בכל הנושא הזה של התחדשות עירונית הרבה מאוד אנרגיה. אנחנו מאמינים בנחיצות של התחדשות עירונית. אנחנו יודעים, לפי הערכות שלנו, שבתוך שני עשורים בת ים תגדל בעוד 24 אלף יחידות דיור חדשות, כשרובן מגיעות מתוך התחדשות עירונית. אין לנו הרבה מאוד, כמו שאתם יודעים, עתודות קרקע פנויות, רק דרום העיר, ולכן אנחנו שמים את כל הפרס בעניין הזה. התחדשות עירונית בראייה שלנו היא לא רק ברמת הבניין הפרטי, היא גם ברמת המרחב הציבורי. אנחנו משקיעים המון במרחב הציבורי, בגינות, במבנה ציבור, במוסדות תרבות, וזה הולך יחד. זה לא יכול ללכת במגזר הפרטי ללא הציבורי והפוך. ולכן אנחנו מאמינים שההשקעה שלנו באמת תהווה זרז לכל הנושא הזה של התחדשות עירונית, ויגיעו לפה יזמים. אנחנו צריכים לזכור שבת ים למעשה נמצאת בטבורה של המדינה. בת ים היא 4 קילומטרים מתל אביב, רבותיי. מרכז בת ים, אם תיקחו את המפה למרכז תל אביב, 4 קילומטרים בלבד. אנחנו עיר מאוד נגישה, מאוד מאוד נגישה. 3 כניסות מאיילון, 2 תחנות רכבת ישראל, הדפו של הרכבת הקלה יצא מאזור בית העלמין, מאזור הקאנטרי שנמצא כרגע שלנו. אנחנו מבחינת תחבורה ציבורית, מאוד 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 יעילים, ואנחנו עובדים על זה כל הזמן. אגב, בת ים, בכל גוש דן, בכל המרחב של גוש דן, היא העיר עם הכי מעט מכוניות לכל 1,000 תושבים, תבדקו את זה, וזה מראה שכנראה התחבורה הציבורית יעילה פה. זה לא מראה, אני שמעתי את הטיעון הזה שזה מראה, בדיוק, שזה מראה שחלק מהתושבים הם בעלי שכר נמוך,
זה לא נכון. זה מראה שפשוט תחבורה ציבורית פה יעילה, ויש פחות צורך בכלי רכב. אוקיי, אז אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו, העיקרון שמנחה אותנו זה באמת כל המרחב האורבני, ואנחנו משקיעים בו המון. אנחנו באמת נמשיך לעשות את כל מה שצריך כדי לדחוף את הנושא הזה. אנחנו לא בכדי נמצאים במקום השני, לדעתי, בארץ, בהתחדשות עירונית, אחרי רמת גן, או שכבר עברנו אותה. אם אתם תסתובבו בעיר, אתם תראו הרבה מאוד פיגומים והרבה מאוד מתחמים שיש בהם תמ"א 38, וגם לאחרונה יש הרבה מאוד מבנים שמשפצים אותם ללא שום קשר. יש מקרים שיש גגות, וקשה מאוד להגיע להסכמה עם הדיירים לבצע תוכנית של תמ"א, אבל בכל זאת, הדיירים מבצעים שיפוץ וחיזוק, וזה בעידוד של העירייה, אנחנו גם נותנים הלוואות לטובת העניין הזה יחד עם תרבות הדיור. אז תזכרו תמיד שיש עם מי לדבר בבת ים. אני באמת חושב שכל היזמים שיגיעו לעיר בת ים יעשו עסקה חכמה, כי בת ים היא עיר עם, באמת שמוכרת, באמת עיר מבוקשת, ואם תסתכלו על מחירי הדיור בעיר בת ים, אתם תראו שהיום אנחנו מהגבוהים בגוש דן, אז מבחינה כלכלית כדאי לעשות פה עסקאות, ולוועדי הבתים אני אומר שתמיד אנחנו פתוחים עבורכם. בנושא של תמ"א 38, אנחנו גם נשמח לשבת עם מספר ועדי בתים ברחוב מסוים, מתי שירצו, לקיים ישיבה ודיון עם סגני ראש העיר שמטפלים בנושא, ועם מהנדס העיר, כדי לנסות ולקדם את הנושא הזה. תודה לכם, ושיהיה המון הצלחה לכנס הזה. תודה.